יופי. עכשיו תמונה עם האחות של הכלה. מעולה. עכשיו מי שלבש חליפה פעם ראשונה בחיים? יופי. עכשיו כל הדודים השיכורים. כל הדודים השיכורים, בבקשה. זה שלא הוזמן ובכל זאת הגיע? כן. בבקשה. כל מי ששכב עם הכלה, בבקשה. רגע, את זה אני צריכה לשים על התמונה. כל מי ששכב עם החתן,